היה איזה אדם אחד, היה יושב ואוכל. בא מישהו, לא קבל מישהו. בא מישהו לספר לו, שמע, אתה יודע, פלוני, תספר אותו. כן. אל תשאל, השם ישמור, תן להיות חולה. מסכן, מאושפל וזה. הוא אומר לו, השם יעזור, תהיה לו רפואה שלמה. ממשיך לאכול. אחרי חצי שעה, תשמע, המצב שלו החמיר, ממש קריטי. מה לעשות, השם יעזור, עוזב לעצמו מנה שנייה. ממשיך לאכול. תשמע, בן אדם הלך, השאיר אלמנה, 10 יתומים, ברוך דיין האמת. טוב, ממשיך לאכול. ככה, לפני שהוא בא לאכול את המנה השלישית, המנה העיקרית, עוזב לעצמו את הזה, הוא בא אליו, אומר לו, אתה יודע, פלוני וזה, זכה בלוטו בהגרלה. הוא אומר לו, אך, בדיוק שבא, אני בא לאכול את זה עכשיו, הורדת לי את כל התיאבון. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור. זאת חוקת התורה שציווה אדוני לאמור. דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום, אשר לא עלה עליה עול. פרשת השבוע, אמנם בפסוקים קצרה, אבל בעניינים עמוסה. יש לנו, ההתחלה של הפרשה זה פרשת פרה. אומרת התורה ככה. זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. העניין כאן, זאת חוקת הפרה, היה צריך לומר. הוא אומר, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור. דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה. זאת אומרת, אני מדבר פה עכשיו על פרה, אז למה התורה אומרת, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור? המדרש אומר על הפסוק, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, הדא ודכתיב, מי ייתן טהור מטמא? לא אחד? זאת אומרת, זה פסוק, פסוק באיוב, מי ייתן טהור מטמא? לא אחד. מה, איך זה נכנס לנו פה הפסוק הזה? שאלה או מבנות. עכשיו תשמע. אנחנו יודעים שלתאר את הטמא, אז לוקחים פרה אדומה, ושורפים, שחט את הפרה לענב, את עורה, את בשרה, את דמה, שורפים, ואחר כך בא הכהן ומזה, עושה את הזעות 7 פעמים, ונטהר. אבל בזמן הזה, כשאין לנו פרה אדומה, אז איך אדם יכול להיטהר? אין לנו איפה פרה אדומה. היום אין לנו איפה פרה, מה לעשות? על זה בא המדרש ואומר. תראה, אם אדם תיקח את האותיות ת' מ' א', תמא. כמה זה ת' בגימטריה? האם המילוי? ת' י' ת'. 419. מ' במילוי, מ' מ'. 80. מ' לא? לא, מ' מ'. כמה זה גימטריה מ' מ'? 80. ביחד עם ה-419? 499. כמה זה? א', א' בגימטריה? 111. 111 ועוד 499. 610. סך הכל 610. כמה זה גימטריה תורה? ת' ו' ר' ה'. ת' 400. ו' ר' ה', 611. בא הפסוק ואומר, זאת חוקת התורה. נכון, יש זמנים שהקדוש ברוך הוא ציווה, תעשה אפר פרה אדומה. אבל מי ייתן טהור מטמא? אתה רוצה לדעת איך אפשר לטהר את כל הטומאות? גם אם יש טמא, שהוא טמא לא רק מבחוץ, גם מבפנים טמא, עם האותיות המילוי שלו, יש עוד משהו שהוא אחד יותר מהטמא הזה. זה הטוב, 611, שהוא יותר מה-610, והוא יכול לתאר את הטמאים. לכן התורה פותחת, זאת חוקת התורה. תדע לך, בכוח של התורה לתאר את הטמאים. הגמרא אומרת, למה נמשלה התורה כנחלים ניטאיו? למה נמשלה התורה לנחלים?
מה הנחלים מעלים את האדם מטומאה לטהרה? ככה גם בתי מדרשות מעלים את האדם מטומאה לטהרה. אדם מגיע לבית המדרש, אז הוא עולה מטומאה לטהרה. זה מה שהיה פה, זה מה שהפרשה פותחת, זאת חוקת התורה. בהמשך, בהמשך של הפרשה, אנחנו לא יכולים לגוע בכל העניינים, אבל יש את המדרש הידוע, שהמדרש אומר ששלמה המלך אמר, כל זה ניסיתי בחוכמתי ואמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני. למה אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני? מה העניין של שלמה המלך, דווקא כשהוא הגיע לפרשת פרה אדומה, אז הוא הגיע, אמר, אמרתי יחכמה והיא רחוקה ממני. מה העניין? הרבה פירושים נאמרו בזה. אבל יש פירוש, אומרים ככה. הגמרא אומרת ששלמה המלך, בשעה שהוא תיקן נטילת ידיים, אז יצאה בת קול ואמרה, בני אם חכם ליבך, אשמח ליבי גם אני. כאן פתאום שלמה המלך קראו לו חכם, בני אם חכם ליבך, אשמח ליבך גם אני. אז זאת אומרת, שלמה המלך נקרא חכם בתקנה הזאת של הנטילת ידיים שהוא תיקן. בתקנה של הנטילת ידיים, בפשטות, מה אתה מבין? הידיים טמאות. המים שאתה שופך מסלקים את הטומאה. שופך מים, המים סילקו את הטומאה. המדרש אומר בפרשת השבוע שבא גוי אחד אצל איזה חכם, אומר לו, זה נראה מעשה כשפים מה שאתם עושים. אתם מביאים איזה פרה, שורפים אותה, לוקחים קצת אפר, מערבבים אותו עם שני תולעת ואזוב, עושים ככה, מזים, וזהו. ופתאום הוא טהור. זה משהו ככה, כישוף פה. אומר לו אותו חכם, אומר לו, תגיד לי, אתה ראית פעם מישהו שנכנס ברוח רעה? אמרו, כן. אומר לו, ומה עושים לו? אומר לו, מביאים כל מיני איזה עשבים וסממנים, שמים את אותו אדם ככה, מעמידים אותו, ומעשנים את אותם הסממנים, מדליקים אותם, ושיעשנו ככה, יעלו עשן, והוא ינשום את זה, ואז הרוח הרעה מסתלקת ממנו. אומר לו, וזה לא מעשה כישוף? הנה, מביאים כמה צמחים, מעלה עשן, הרוח מסתלקת, כך גם הטומאה. מעלים איזה ככה, אפר פרד, ואתה זורק, הרוח מסתלקת, רוח הטומאה. הוא התפש הזה, קיבל את התשובה, והלך. כשהוא יצא, אז התלמידים שלו שואלים את הרב, אומרים לו, הרב, את זה דחית בקנה הרצוץ, דחית אותו בקש, עפת אותו. אבל אנחנו רוצים לדעת באמת תשובה. מה, זה באמת לא נראה מעשה כשפים? אנחנו לא היינו שואלים, אבל אם הוא כבר שאל, בוא תענה לנו. אמר להם, לא האפר ולא הזה מטהר. הקדוש ברוך הוא מטהר, הקדוש ברוך הוא אמר לעשות, אנחנו עושים. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין אתה רשאי לערער אחריה. זאת אומרת, שלא האפר מטהר את ה... זה לא האפר. יוצא עכשיו ככה, שכשהקדוש ברוך הוא אמר, בוא, הידיים שלך טמאות, בוא תיטול ידיים, והידיים שלך יהיו טהורות. לא מה, המים מטהרים? המים מטהרים. אנחנו עושים דברים כי הקדוש ברוך הוא ציווה. לא זה מטהר. יוצא, שלמה המלך אמר, אני אמרתי יחכמה. אני חשבתי שנהייתי חכם, כי אני תיקנתי נטילת ידיים. יצאה בת כל הבנים, בנים, חכם לבך. פתאום, נהייתי, קיבלתי תואר חכם בשי מהשמיים. אני חכם. למה אני נהיה חכם? כי אני חשבתי, הייתי בטוח, שהמים מטהרים. כשהגעתי לפרה אדומה, ראיתי שזה בכלל לא האפר מטהר. עברתי בעיר רחוקה ממני. חשבתי שאני חכם. לא, אני לא חכם. המים לא מטהרים בכלל. זה לא הטהרה. הטהרה היא שהאדם מקיים את מצוות השם. זה הטהרה. בכל דבר שאדם מקיים את מצוות השם, אז זה הטהרה. זה החיבור שהוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. בכל מצווה שאדם עושה, אז הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. איך, כשאדם רוצה להתחבר לקדוש ברוך הוא, אז איך? יש לנו אופן. זה המצוות, זה התורה, זה החיבור שיש לנו, זה הקשר שיש לאדם עם הקדוש ברוך הוא. בשביל זה כתוב, בהמשך הפרשה כתוב שכשעם ישראל דיברו על המן, אמרו בנפשנו קצה בלחם הקלוקל, אוף, נמאס לנו, חלס. ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים השרפים, וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל.
ויצעק העם אל משה, התפלל אל השם ויעשה מעלינו את הנחש. אז ויתפלל משה אל השם, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. כתוב שלמה הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים השרפים? מה המידה כנגד מידה? כתוב שהם אומרים, הם אמרו, עתיד המן לטפוח במעיינו. מה, בן אדם בסוף, הבטן שלו תתפוצץ. ראית פעם בן אדם אוכל, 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 ולא מוציא. המן היה נבלע להם באיברים. לחם אבירים אחד איש. מלאכים לא צריכים להתפנות, אף פעם. אין להם ברכת אשר יצא. אז הם לא מתפנים. עם ישראל אומרים, אנחנו אוכלים, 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 וזהו. אף פעם בן אדם לא מתפנה, אין. במדבר לא צריכים לשירותים. עתיד המן לטפוח במעיינו, שבן אדם תיבקע הכרס שלו. הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים השרפים. למה? כתוב שהיתוש הוא גם כן, הוא אוכל אף פעם, הוא לא מוציא. ויש אומרים שהיתוש זה סתם בריאה לבטלה. מעצבן את האנשים, סתם, מוצץ להם את הדם. אבל הגמרא אומרת שלא, הגמרא אומרת, מי שנשך אותו נחש, אז בא היתוש ועוקץ אותו במקום שנשך אותו הנחש, ואז הוא מוצץ לו את הדם, את הארס, ואז האדם מבריא. ככה הגמרא אומרת. עכשיו, עם ישראל דיברו על המן, עתיד המן לטפוח, איך אפשר? בן אדם אוכל, לא מוציא. הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים. אלה עכשיו יושבים במדבר וחכים, מתי יראו היתושים? כשבאים היתושים, הם רואים שגם היתוש הוא בריאה שמח, אוכל ולא מוציא, ורואה לא קורה לו כלום, הוא לא מתפוצץ את הכרס שלו, לא קרה לו שום דבר. ואז מתבטלת הטענה שלהם שהם אומרים שעתיד המן לטפוח במעיין. ככה אומרים. אבל באמת, אומרים בדרך המוסר, עם ישראל אומרים, עתיד המן לטפוח במעיין, אנחנו לא רוצים את המן. למה המן היה יורד לעם ישראל? הגמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי, שאלו אותו התלמידים שלו, למה הקדוש ברוך הוא הוריד מן פעם בכל יום? היה מוריד פעם בשנה וזהו, מה הבעיה? בשביל שלא יסריח, שאין להם מקררים, מה הבעיה? הוא הצליח להוריד, היה מנסח שלא יפה. למה? למה צריך דבר יום ביום? יש שירים בהם, פשוט. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש ברוך הוא רוצה קשר איתם, רוצה איתם משהו, אבל אם הוריד להם פעם בשנה, זהו. ידברו איתו פעם בשנה. פעם בשנה. זה דבר אצל הנחש כתוב, בזנותיו מצויים, ונחש עפר לחמו. איפה שהוא הולך יש לו אוכל. למה? הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. גם לבעלי חיים יש קשר עם הבורא. לנחש הקדוש ברוך הוא אמר, לא רוצה איתך קשר. איפה שתלך יש לך אוכל. רק אליי, אל תפנה אף פעם. לא רוצה לראות אותך. עם ישראל אומרים למשה רבנו, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל, הקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים. טוב, כמו את הנחש. מה רציתם להיות כמו נחש? זה מה שאתם רוצים להיות. לכן שלח להם מידה כנגד מידה. עוד משהו קטן, כתוב בסוף אבל, והיה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך ראה אותו וחי, והיה. והיה זה לשון שמחה. ויעש משה נחש נחושת, וישימהו על הנס, והיה, עוד הפעם, והיה, אם נשך הנחש את איש, והביט הנחש הנחש את וחי. והיה. אבל זה לשון שמחה. מה, בן אדם היה שמח שהנחש נשך אותה? אומר המשך חוכמה ככה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תעשה נחש נחושת. ואם נחש נשך מישהו, שיסתכל על הנחש וחי. היו הרבה אנשים בבתי חולים שם, מסכנים, שוכבים, מחכים לתרופות, אין להם תרופות. פתאום באה מכת נחשים, הם מסכנים, שוכבים, חולים, לא מתעסקים בכלל, אז לא מעניין אותם המן, הלחם, הקלוקל, לא מעניין אותם. מסכנים, שוכב במיטה שלו באלונקה. פתאום, שראים איזה פתרון, תרופת פלא. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תראה, עשה לך שרף ושים אותו על נס. מי שמסתכל על הנחש, מבריא, אבל מתי שנחש נשך אותו. כל החולים האלה הלכו אחרי הנחשים, רק בשביל שינשך אותו. ואז הוא יודע, ברגע שאני אסתכל על הנחש, הקדוש ברוך הוא הבטיח,
והיה כל הנשוך וראה אותו חי, זהו, הבטחה של הקדוש ברוך הוא. אז לעומת אלה, ברא מה זה פסוק, והיה אם נשך הנחש את איש. יש אנשים שסמנו שהנחש נשך אותם, כי אז יש להם רפואה. כמו הסוטה. קדוש ברוך הוא יש להם רפואה שלמה לכל חולה עם ישראל, ברוך אדוני לעולם.